שלום לכם, תודה שחזרתם אליי. בשני השיעורים הקרובים נמשיך לפתור עוד קצת תרגילים שקשורים למרחב שורות ומרחב עמודות, ואיך הם עוזרים לנו למצוא קבוצה פורסת בין מרחבים. אז בואו נתחיל. תחילה ניזכר, למטריצות שקולות שורה, אותו מרחב שורות, למטריצות שקולות עמודה, אותו מרחב עמודות, וכן, כדי לקבוע האם מרחבי השורות של שתי מטריצות זהים, האם המרחבים האלה זהים, מה אנחנו עושים? בונים מטריצות, מדרגים ומשווים שורות שונות מ-0 בצורה קנונית. אנחנו לא משווים בהכרח האם המטריצות שקולות שורה. אז בואו נפתור כמה תרגילים. הנה התרגיל הראשון. v שווה ל-r2x, מרחב הפולינומי ממעלה לכל היותר 2 מעל r. לאילו ערכים של הפרמטרים הממשיים a שונה מ-0 ו-b, ה-a צריך להיות שונה מ-0 ו-b, יתקיים כי הספן של x בריבוע מינוס 1, x מינוס 1, שווה לספן של 2x בריבוע ועוד ax, x בריבוע ועוד ax ועוד b. אז מה אנחנו עושים? כמובן, יש לנו שתי דרכים שונות לפתור את השאלה. אז דבר ראשון, נרשום את מקדמי הפולינום בכל קבוצה פורסת כשורות של מטריצה. אז אנחנו צריכים לבנות שתי מטריצות, a בשביל המרחב בצד שמאל, וb בשביל המרחב בצד ימין. הנה נקבל a זה 1, 0, מינוס 1, 0, 1, מינוס 1, אלא מקדמים x בריבוע מינוס 1 זה 1, 0, מינוס 1, x מינוס 1 זה 0, x בריבוע 1, x מינוס 1. והמטריצה המתאימה עבור המרחב השני בצד ימין זה 2a, 0, 2a, 0, כן איבר חופשי, ו-1ab. עכשיו מה אנחנו צריכים לעשות? לדרג לקנונית. נדרג לקנונית ונשווה שורות שונות מ-0. כמובן שבמקרה הזה שתי המטריצות מאותו סדר, אז אפילו אנחנו ממש משווים קנוניות. באופן כללי, אם הן לא מאותו סדר, אנחנו לא מוטרדים מזה. משווים רק שורות שונות מ-0. אז הנה הקנונית של A, 1, 0, מינוס 1, 0, 1, מינוס 1, למעשה A כבר קנונית, לכן אנחנו לא צריכים לעשות פה שום דבר, ולגבי B אנחנו מדרגים לקנונית, ואנחנו מקבלים 1, 0, מינוס B, 0, 1, 2 B חלקי A. עכשיו עלינו להשוות את הצורות הקנוניות. 1, 0, 0, 1 כאן זה בדיוק אותו דבר, 1, 0, 0, 1. ולכן נשאר לנו להשוות את שני האיברים בעמודה האחרונה, שהם צריכים להיות שווים למינוס 1. ולכן נדרוש שמינוס b יהיה שווה למינוס 1, שני b חלקי a יהיה שווה למינוס 1, ואנחנו מקבלים שהמרחבים יהיו שווים אם ורק אם a שווה למינוס 2 וb שווה ל-1. והנה דרך אחרת להסתכל על זה. בואו ניקח איבר כללי במרחב הנתון ללא פרמטרים, x בריבוע מינוס 1, x מינוס 1. נמצא איבר כללי של המרחב בצד שמאל. איך אנחנו נפטרים מספן? a פעמים הראשון ועוד b פעמים השני. אז יש לי אלפא כפול x בריבוע מינוס 1 ועוד בטא כפול x מינוס 1, כשאלפא ובטא שייכים ל-r. בואו נכתוב את זה קצת אחרת, פותחים סוגריים, מקבלים Alpha X בריבוע מינוס Alpha ועוד בטא X מינוס בטא, וכותבים את זה בתור eh, מקדם של X בריבוע, מקדם של X וכן הלאה ואנחנו מקבלים AX בריבוע ועוד בטא X מינוס Alpha פלוס בטא. אהה, שימו לב מה כתוב כאן, למעשה אפשר לראות שהמרחב שכתוב לנו בצד שמאל ולמעשה הפולינומים שסכום המקדמים שלהם שווה לאפס. אלפא ועוד בטא ועוד מינוס אלפא פלוס בטא נותן לנו אפס. זה מה שיצא לנו. ולכן כדי שהמרחבים יהיו שווים, אנחנו צריכים לדרוש שגם הפולינומים האלה יהיו שייכים למרחב הזה, כי המרחבים צריכים להיות שווים. ולכן פשוט נדרוש שסכום המקדמים יהיה שווה לאפס. כלומר, 2 ועוד A יהיה שווה ל-0, 1 ועוד A ועוד B יהיה שווה ל-0. אז אנחנו מקבלים ש-A שווה למינוס 2 ו-B שווה למינוס 1 מינוס -A, A, כלומר ל-1. אבל, כמובן שזה לא מספיק. אם אנחנו נדרוש שסכום המקדמים פה יהיה 0, זה רק אומר שאגף ימין מוכל באגף שמאל. זה עוד לא אומר שהקבוצה הזו אכן פורסת. יכול להיות שאין לנו מספיק בשביל לפרוס את הכל, ולכן עדיין עוד נותר לנו להראות שאחרי שמצאנו את A ו-B וגילינו שהפולינומים שלנו הם 2X בריבוע מינוס 2X, X בריבוע מינוס 2X ועוד אחד, צריך להראות שהקבוצה הזו אכן פורסת את אוסף כל הפולינומים, סכום המקדמים שלהם הוא 0. את זה נשאיר לכם כתרגיל. נעבור לתרגיל הבא. v זה אוסף כל המטריצות מסדר 2 על 2 הממשיות מעל r, ואנחנו שואלים, האם קיים פרמטר k ממשי שעבורו הספן של ארבעת המטריצות האלה יהיה שווה לכל v, כלומר לכל המטריצות מסדר 2 על 2. אז בואו נפתור את התרגיל. ניקח איבר כללי ב-v, את זה אנחנו כבר יודעים, a, b, c, d. ונמצא קבוצה פורסת. מוציאים סקלרים החוצה, כולנו יודעים לעשות את זה, והנה קיבלנו קבוצה פורסת של ארבע מטריצות. נשטיח אותם למטריצה אחת גדולה, ונקבל. המטריצה הזו כבר קנונית, לא צריך לדרג, לא צריך שום דבר. נזכור שיצא לנו פה I4, מטריצת היחידה מסדר ארבע. שיהיה לנו קל לזכור. עכשיו, נעבור לשטח את הקבוצה הפורסת באגף שמאל, ונראה מה יוצא שם. הנה שוב הקבוצה, נשטח ונראה האם כשאנחנו מדרגים לצורה קנונית, אנחנו יכולים לבחור K שייתן לנו את אותה קנונית שכבר קיבלנו קודם, כלומר את I4. אז הנה המטריצה שלנו, אנחנו רוצים לדרג, מאוד פשוט, שורה שלישית ועוד שורה ראשונה, שורה רביעית פחות K פעמים השורה הראשונה, והנה מה יוצא לנו בסוף. מאוד קל לראות שלא משנה איזה k נבחר, אם אנחנו עושים שורה 4 פחות k פעמים שורה 3, השורה תתאפס, לא משנה איזה k נבחר. ולכן, לא נוכל לכל k להגיע למטריצת היחידה. כלומר, לא נוכל לקבל פה שהמרחב שנפרס על ידי ארבעת המטריצות האלה, ייתן לנו את המרחב כולו. ולכן, לא קיים k כך שהמרחבים שווים. וזהו, סיימנו להפעם. בשיעור הבא נפתור עוד כמה תרגילים חשובים בנושא של מרחב שורות ומרחב עמודות. תודה רבה לכם.